אנחנו, יהודית ורות, למשפחת סילצקי. אנחנו שתי בנות שנשארנו מתשע בנות. ההורים שלנו, שמואל מרדכי סילצקי וחנה סילצקי, עלו ארצה מארצות הברית. מאיפה בארצות הברית? מצ'סטר פנסילבניה. דברי. מצ'סטר פנסילבניה. אוקיי. אבא שלנו היה סגן ראש העיר באותו תקופה. איזה תקופה? ב-1900, אנחנו הגענו 1924 לישראל. כן. האבא הגיע 1900. אבא ואימא מוצאם מפולניה, רוסיה. אבא נולד בעיירה שקוראים לה צ'רשב, ואבא היה חייל בצבא הרוסי, סבל מאנטישמיות, ולפי המחקרים שאנחנו עשינו במהגרים שהגיעו לטאוזנד איילנד לארצות הברית, אבא הגיע מהמבורג לארצות הברית ב-1906. מה הסיבה שהוא הגיע לארצות הברית? כי הוא סבל בצבא הרוסי מאוד מאנטישמיות והוא ברח. והייתה אפשרות ליהודים לעזוב את המקום. לברוח. הוא עוד עשה לעצמו בתור נכה באוזן איזה ניתוח קל, וכתוצאה מזה הוא יכל היה לעבור לארצות הברית. מה עוד אתם יודעים על אבא? כן, אבא שלנו היה ציוני ממדרגה ראשונה. ואימא, אנחנו רוצים לדבר על אימא ואבא יחד. אימא היא ילידת פרוז'נה, גם כן עיירה ברוסיה, שאחר כך הייתה פולניה. היא עלתה ארצה לארצות הברית, היגרה לארצות הברית עם אח שלה הראשונה לפי המחקרים שאנחנו עשינו, ויש לנו הוכחות, שהיא הגיעה גם כן דרך גרמניה לאמריקה ב-1905 כבר. מה הייתה הסיבה שהיא הגיעה לשם? כי אנטישמיות, עם הסבתא והסבא כולם, הסבא היה מצד אימא, היה השוחט בודק של העיירה, והוא היה הדמות היהודית המקשרת בין הקהילה היהודית והמקומיים, אבל הוא לא ניצל מאנטישמיות, והסבתא דרשה בכל תוקף שהיא פחדה מכל הפוגרומים, ורצתה, היו לה שתי בנות עוד בבית, שהיא רצתה, ובעזרת הבת והבן שכבר היו בארצות הברית ועזרו להם, הם הביאו את כל המשפחות שלהם לארצות הברית. והנסיעות שלי, במשך החיים שלי, גיליתי שהם הגיעו לארצות הברית ב-1921. אבא ואימא נפגשו ביום השנה להרצל באיזה כנס ציוני. ואבא היה, המטרה שלו הייתה לבוא ארצה. והיה צריך להתחייב, אמא הייתה צריכה להתחייב לאבא, שהיא תעלה איתו לארץ ישראל. הם ב-1908 הם נישאו בפילדלפיה, הייתה להם חנות לנעליים. אני ילידת הארץ, יהודית. ילידת ארצות הברית. יהודית באה מתאומות, חיה ויהודית, הם היו תאומות, והם היו הקטנות, שהיא הייתה בת, יהודית בת כמה היית? בת 4. יהודית הייתה בת 4, האחות הגדולה הייתה בת 16, 17, והיה התנאי שאבא, אני חושבת, החליט שהוא עולה ארצה, כי הבנות התחילו לצאת, והוא אמר, אני רוצה שהבנות יגדלו בארץ, יהיו בארץ. הוא פחד שתהיה התבוללות. עם הגויים. הבנות שלי לא תתחתנה עם גויים, אני עוזב את ארצות הברית, ואף על פי שהוא היה סגן ראש העיר, אני עוזב את המקום, אני נוסע לארץ ישראל.
בפלסטינה אז. האם המשפחה הייתה משפחה מסורתית, דתית? מסורתית מאוד. מסורתית או דתית? לא, מסורתית. מסורתית. אני חושבת שבזכות המסורתיות של ההורים שלנו, אנחנו בנינו משפחה שהיא בארץ, אני לא סופרת את המספר, אבל אנחנו הגענו למספר מאוד מכובד. אני אמרתי לך שאני לא אקפוץ, אני אספר לכם. בסדר, כן. אז כשאבא החליט לעלות ארצה, ואימא לא הייתה לה ברירה, אימא הייתה באה הביתה ובוכה, ואומרת שכולם אמרו שאדון ז'ילצקי השתגע, נוסע למדבר. אבל אבא קנה קרקעות בארץ ישראל. איפה? בקהילת ציון, דרך קהילת ציון. וכל החיים שלנו אנחנו תוהים. הציעו לו לקנות קרקע בהרצליה, והציעו לו קרקע בעמק יזרעאל בבלפוריה. ואבא, החלום שלו היה להיות חקלאי. ולכן הוא בחר לקנות בארץ ישראל, במושב בלפוריה, קרקע פרטית. אני לא כל כך יודעת אם זו הייתה הצלחה לבניין המשפחה המורחבת הגדולה הזאת, שזה 9 בנות ו9 נכדים ו9 בעלים והרבה נכדים והרבה נינים, בדור שישי אנחנו בארץ, ששומרים על הבית, מנהלים בו חגים, מנהלים בו קייטנות בקיץ, והכל נעשה על ידי המשפחה. ככה שאנחנו, משפחת סילצקי מבלפוריה, 9 בנות, אם תרצו, אמרתי כבר לגאולה, החברות היו בבית. הבית ישנו, הבית קיים, הבית חי, הבית מאכלס לפעולה. משפחות עם חברים לסופי שבוע. בחגים הבית כבר לא יכול לאכלס את כל המספר, אז בונים אוהל גדול בחצר כדי שאנחנו נוכל להיפגש. אולי אני אחזיר אותך קצת אחורה, כי קפצת עכשיו 60 שנה אם לא יותר. ספרי קצת על איך הגיעו לארץ ההורים, ספרי קצת על האווירה, מה שאתם יודעות. טוב, ספרי. הבטיחו לאבא שיתנו לו צריף. איפה? בבלפוריה. ב-1924 הגיעו אבא, אמא ו7 בנות לארץ ישראל. הגיעו עם מעט המטלטלים, כשהובטח להם מקהילת ציון שיהיה להם צריף. נו, ספרי יהודי. לא, תמשיכי. וכשאבא ואמא הגיעו לכפר, הייתה עוינות מסוימת כלפי כל העלייה מארצות הברית. קראו להם הממברשיפ, ידעו שאם לא יקבלו אותם כמו שצריכים, את המבנים תפסו החלוצים בפתח תקווה, וחשבו שאם לא יקבלו אותם, הם יתייאשו ויחזרו מיד. למה הייתה עוינות כזאת כלפי מי שהגיע מאמריקה? כי לא האמינו בעלייה הזאת שהיא באמת מתכוננת להישאר במקום בבלפוריה ולאבד את האדמה. הרבה חזרו. היו לנו גם בני דודים שעברו להרצליה, אבל אבא, כמו שאומרים, כמו אבא הקשן שלנו, אותו לא לקחו, לא יזיזו. האם ממש התנכלו להם? או... במובן התפתחות, כן. הם לא נתנו לנו להרים את הראש. תסבירי. אנשי המושב כן. ממש קינו בנו. הכלכלה שלנו הייתה קצת יותר טובה משל כולם. הגענו למושב, היו 40 אוהלים,
ובו התאכסנו כל העולים שהיו צריכים להתאקלם. אבל אבא שלי אמר, אני עם המשפחה שלי, הבטחתם לי שאתם תיתנו את הצריף הזה שישנו בבלפוריה. ולילה ראשון ישנו כולנו בחוץ. את בת כמה היית אז? בת 4. הייתי בת 4. לא, בערב, לא חציתי. מה? מה את אומרת? הייתי בת 4. לא, זה לא מה ש... הייתי בת 4 כשבאתי לארץ. אוקיי. ואבא אמר, הוא התחבר עם כולם. הוא היה דתי. היה בה איזה מין אוהל כזה היו מתכנסים בשבתות שמה. ואבא היה מאוד אישיות, להגיד, בכל. הוא נהיה חבר רב"ט של המושב, הוא פיתח את הכל. מה שהיו צריכים לקנות באופן קולקטיבי, הוא היה הראשון ביניהם, הראשון. זאת אומרת, אנשים ממש התנחלו לנו שאבא כל כך מצליח. פשוט מאוד. האם היו העולים מארצות הברית היחידים? כן. בזמן הראשון כן, אבל אחר כך הגיעו כמה משפחות נוספות. מטעם קהילת ציון. מאיפה היו שאר האנשים? הם כולם היו חלוצים. היו מרוסיה והם באו מארצות הברית והיו... כן. מכל מיני מקומות הם הגיעו. אמרתי לך שבארצות הברית אבא היה סגן של הגבאי, של הבית הכנסת, ראש העיר כמו שאומרים. בניו יורק? לא, בצ'סטר פנסילבניה. בפנסילבניה. אנחנו היינו גם, כן. היה לנו בצ'סטר פנסילבניה משפחה גדולה. היה לנו בית של 3 קומות. היה לנו חנות מפוארת שאבא, אמא יותר נעלה אותו מה שאבא. וזה שאבא היה עסוק בעבודה ציבורית. והוא כל הזמן חלם לנסוע לארץ ישראל. החנות למה? לנעליים. היה לנו חנות, יש לי בסדר. חנות לנעליים. כן, והעסק היה מצליח. בוודאי, אנחנו התקיימנו, היו לנו 2 עוזרות בבית. היה לנו כלכלה בשפע. את דיברת עם אבא שלך פעם על העניין הזה של לעזוב את השפע הזה ולעבור למקום הנידח הזה שנקרא... לא, בלפוריה? כן. אי אפשר, אבא שלנו היה הציוני המפורסם, הידוע בספרות. אין. הוא היה כותב לנו הזמנות לחגים עם ברכה למדינת ישראל. כל האהבה וכל התשומת של לב שלו הייתה בשביל לבנות את עצמו להיות חקלאי בארץ ישראל. אנחנו היינו משפחה של 7 ילדות. במושב לא היה חשמל, לא היה אור, לא היה רדיו, לא היה טלוויזיה, לא היה... ואבא היה מעוניין שהילדות שלו תהיינה עסוקות. הוא היה אוסף את כל הילדים, היה לנו, אחרי שבנינו אחר כך בית, אז היה לנו חדר אוכל ענק, היה שולחן גדול מאוד שהיינו משפחה גדולה. והוא היה אוסף ביום שלישי את כל ילדי המושב, והיה מקריא את ספר בהמשכים לכל הילדים שלנו. לא היה אבא, הוא היה מחנך. איזה ספרים הוא הקריא? הוא הקריא ספר של סיפורים. ספר סיפורים של לילדים לא מבוגרים מאוד. והילדים היו יושבים, והוא היה מקריא, והילדים כבר נגמר הזמן, אז הוא אמר, בשבוע הבא יש עוד 2 פרקים. היום זה נגמר. את זוכרת את הסיפורים? זה היה אחים גרים או מה זה היה? לא, אני לא זוכרת. את לא זוכרת מה זה היה? לא, אני לא זוכרת. אני רוצה להמשיך את יהודית. אני ילידת הארץ. ונולדה בארץ עוד בת שהתברר שאמא הייתה בהיריון, שאבא ואמא עלו ארצה. נולדה אחות שקראו לה שולה. ואחרי שולה
יש סיפור במשפחה איך אבא הלך בשדות לעצור את הרכבת שהגיעה מרבת עמון, כדי שאמא תוכל לעלות על הרכבת, לנסוע לחיפה, ללדת את שולה. איזה שנה מדובר בערך? שולה נולדה ב-25, באוגוסט 25. ואני נולדתי כי אבא בטח חשב אולי בארץ ייוולד בן, כי אני הבת הצעירה ביותר. אז כמה הייתם? 7 בנות? 9. 9 בנות, רק בנות. רק בנות. ותמיד אבא היה אומר, עוד יחפשו עוד בנות. וככה היה. הייתה לנו הצלחה. לא היינו מחונכות. לא הייתם או כן הייתם? הייתם מחונכות ונשמעות מאוד. ובבית היה אווירה שקטה ואהבה. אהבה גדולה היה בבית. ההורים שלנו היו זוג נאהבים. אתה יודע מה זה? זוג נאהבים. מה? אני רק אומרת שכשאבא בנה, אבא ואימא בנו את המשפחה, הם בנו אותם על 4 ערכים. ציונות, יהדות, אהבה וחברות. זה המוטו שהעבירו לנו במשך כל שנות חייהם ובמבנה המשפחה. אני לא מזמן סיפרתי לקבוצת נוער. הכנס היה האם מסורת, יהדות, היא גורם מעודד בבניית משפחות או לא. ואנחנו מתוך הניסיון. כמו שיהודית אומרת, רעב לא היה לנו בבית. לא היה שפע, אבל הייתה מסגרת של שבת. כל יום שישי היה אבא מתכונן לשבת, הולך לבית הכנסת, הוא היה אחד מיוזמי הקמת בית הכנסת בבלפוריה, והוא עוד קיים עד היום, ובמרכז בית הכנסת יש מנורה עם 9 מנורות, כ9 בנות שיש לו. באמת? כן, זה בלפוריה. והיינו חוגגים את החגים. היה מסופר שב-24, אני מספרת לכם מתוך הסיפורים, כשהם עלו ארצה וכל כך בקושי רצו לתת להם את המקום לגור, רק אבא שהיה גבר חזק, באמצעות כוח פיזי השתלט על מי שגר שם בבית ואמר הבית שלנו, או מי שהביא אותם מקהילת ציון, פינו להם את הצריף הזה. אבל אנחנו מבינים שאבא הבטיח לאמא תמיד, עוד באמריקה, שהוא יבנה לה בית חלומות. והאמת הוא שאבא בנה לאמא בבלפוריה בית חלומות. בית יפהפה. בית גדול. עם 4 חדרי שינה גדולים, סלון ענק. הוא בנה לבד? לא, היו בנאים. אבל את כל מה שרחוצו היה. היה לנו השירותים הראשונים בתוך הבית. ואיפה זה היה פעם? זה לא היה, השירותים היו בחוץ. אבל לנו היה אמבטיה בבית, וכיור שנוזל מים מהברז, ושירותים. אני אגיד לך, את מי שלא הגיעו מכל הארץ, סופרים וערוחים, והיה סוקולוב וויצמן, וכולם היו בבית שלנו, ובלפור היה בבית שלנו. כן, זה נספר לכם סיפור שלך. טוב, נו, תספר. הלורד בלפור? כן. הלורד בלפור. לא, אני אספר לכם שאבא ואימא, שבנו את הבית, ואני רוצה להגיד לכם, כשביקרתי באמריקה, והלכתי בפילדלפיה לעירייה, נכנסתי לפילדלפיה לעירייה, ראיתי בשירותים ברזים כמו שבבית בבלפוריה. כי כפי נראה שזו הייתה הבטחה שלאמא יהיה לה את בית בארץ ישראל, אמנם במקום בעמק שעוד היה, ועוד היה ביצות והכל,
וחנקן עוד קנה את כל הקרקעות, והוא היה אחד האנשים שאמא ערכה אותו הרבה פעמים בבית. את יהושע חנקן? כן. ויום אחד הגיע הגרון, שהוא היה ראש עיריית ירושלים, והוא הציע לאמא, שמצב הכלכלי לא היה כל כך טוב, מה דעתך שאתם תיתנו חלק מהבית שלכם, מהחדרים, ותהפכו את הבית הזה לבית מלון. ואנחנו נספק לכם את כל המבקרים החשובים שיבואו ארצה, ואתם תהיה לכם פרנסה נוספת, ולאין ברירה אפילו נתנו שם. נלינה בכפרים, נשקים על הכרמים. זה היום, השם של המלון, של הבית תהיה. זה חנקן? והיה, לא, זה הגרון יעץ לאבא שיפתח מלון, ואבא אמר, נקרא למקום כך. והיה שלט גדול, היו אורחים, ויום אחד הגרון הגיע, והציע לאמא ואבא שבלפור, שעל שמו נקראת בלפוריה, יבוא לבקר בבית, בכפר שקוראים על שמו. זה כבר נקרא בלפוריה? עד לפני? זאת אומרת, זה כבר נקרא בלפוריה? כן, יחד עם זה. אוקיי. ב-25, כשבלפור הגיע לחנוך את האוניברסיטה על הר הצופים, עשו לו סיור. ואז הוא, מהגרון בא לאמא ואבא, ויעץ להם לעשות בנקט לכבוד בלפור. ואז הגיעו כל נבחרי הציבור, ויצמן ואוסישקין וכל נבחרי העם היו פה. כולם היו הם באו כולם לבית. ואז, חכה רגע. הגיעו להורים שאבא יכינו, אמא ואבא יכינו את הארוחה, ואבא נסע לחיפה, זה לחפש עוזרים וטבחים, והוא ישב, שמע באיזה מקום, שבאיזה מקום הרעילו את מישהו אחד הנכבדים. נכנס לאבא פחד גדול, והוא הגיע הביתה ואמר לאמא שהוא לא מוכן שמישהו אחר יבוא לבשל. מה דעתה? שהיא בעזרת הפועלים החקלאים במקום, הם יבשלו והם יכינו את הבנקט בעצמם. וכך אמא בישלה את כל הארוחה הגדולה בעזרת החלוצים שהפכו להיות המלצרים. בנו בחצר בית מקורה, 4 קירות, ושם שם היה הבנקט, קבלת הפנים. וכשבלפור הגיע, הייתה סעודה, בסוף הסעודה הוא קרא לאמא, והוא הודה לה במיוחד על ארוחת האמא, ומבלפוריה הם נסעו לנצרת, ושם רגמו אותם באבנים, וכשחזרו וקיבלנו את כל מלוא תשומת הלב של לורד בלפור, וכעבור 2 יום אחד הגיעה חבילה מאנגליה לבית, וכשפתחו את החבילה מצאו את התמונה של לורד בלפור בחתימת כתב ידו, ואם אני הזמנתי אתכם לבוא לבית בבלפוריה, בבית תלויה היום על הקיר התמונה של לורד בלפור. יום אחד. את כל הסיפורים האלה אנחנו מספרים לילדים, לדורות הבאים. עכשיו אולי תספרו קצת על חוויות ילדות שלכם. איזה ילדות הייתה לכם? אולי תספרו דברים שאתם זוכרים מהבית. האם הייתם בתנועת נוער? לא היו לנו, אנחנו היינו כולנו בני מושב. כן.
בתור הילדים, היה בית ספר במקום. כן. עד כיתה, יהודית עד איזה? ו'. עד כיתה ו'. אחר כך עברנו לבית ספר מחוזי. מחוזי. איפה? בכפר ילדים. על יד בית חולים העמק. שם היה מחנה של צבא, של הבריטים. כן. ושם היו הרבה בניינים וחדרים יפים. ושם עם הזמן, כמו שכל המקום התפתח, אז היו צריכים גם בתי ספר. והחליטו שאת כפר הילדים יהיה בית ספר מחוזי בשביל כל המקומות. מרחביה, תל עדשים, עפולה ובלפוריה. כל הילדים היו נאספים בבוקר עם אוטובוס לבית הספר. אני חושבת שתל עדשים אחר כך פרצו. כן. אבל עם ילדי מרחביה, כן, היה. למדנו יחד כל השנים, וגם חלק מילדי עפולה. מה אתם זוכרות מהתקופה הזאת? מה אנחנו זוכרים? אני אגיד לך מה, כמו שאנחנו כל כך גאים בדרך החינוך והמחשבה שהשקיעו אבא ואמא באחדות המשפחה המורחבת הגדולה הזו, שאחד הדברים הראשונים שאני בתור ילדה קטנה זוכרת, זה פטיפון. פטיפון? פטיפון עם ערובה כזאת גדולה שישנה פה, יש לנו פה כמה תמונות. אחרי זה אני אצלם את התמונה. ואבא, אחד הדברים הראשונים, הוא הייתה לו, אף פעם לא הפריעו לו. כל הנוער וכל הצעירים, האחיות הגדולות, היה להם בחור, הייתה להם אמרה כזאת. יש לך בחור? תביא אותו הביתה. אין ברחובות ואין זה, והמרפסת הייתה גדולה, והבית היה לרשות הבנות, והתקליטים, הבחורים שהגיעו לחזר אחרי הבנות, זה היו פועלים מחיפה, זה היו נהגי אגד. יש לנו אחד בן המקום, שהוא גם כן, יש לנו מהנוטרים, שחיזרו אחרי הבנות. ככה שכל הרבה רקדו, שרו, ישבו. הזיכרונות הגדולים זה הישיבה סביב הגורן, שזה הבנות הגדולות, שאני זוכרת שהסיפורים שהיו לוקחים את הילדות הקטנות אל הגורן. אחר כך היו טיולים איתם בית ספר. לא תמיד כולנו השתתפנו, לפני שלא היה כסף. אז תמיד היה, אבא אומר, קודם הגדולות, אחר כך הקטנות. ונתנו להצגות. איפה? בחיפה? שהיו הצגות במושבים, בסבבים, הייתה מופיע. כן. היה עגלה עם טרקטור, עם זה, והיו מתאספים בשעה הנכונה, ובהדרכת אבא שלנו היה מספר לנו שיהיה לנו הצגה. אבא לא היה אבא, הוא היה אבא מחנך. אבא שדאג של הילדות, אבא שלא היכה אף אחד. אבא הכל היה בהסברה. זה אי אפשר לתאר במילים, אין צדק. טוב, אני למשל, אני נקפח את אימא. בבקשה. אני חושבת האימא גם הייתה אישה אצילה. מה היו השמות שלהם? אימא קראו חנה. חנה? חנה בבית מנסקי. מנסקי. ואבא? אבא היה שמואל מרדכי סלצקי. ואבא ואימא ביניהם הם אהבו מאוד. האם אתם... מה עוד אתה? כן, האם אתם זוכרות או חוויתם בעצמכם את היחסים של החלוצים
או של התושבים של בלפוריה עם הערבים בסביבה? עם ערביי המקום, ערביי הסביבה. תראה, אני אגיד לך משהו. אני לא יודעת. אני עבדתי המון במשק. המון. ראשית כל, בגלל פרנסה. אז היה לנו גינה יפה, היה לנו לול של 1,000 עופות, היה לנו 6 פרות חולבות, כל בוקר הייתי ילדה בת 14, ב-5 בבוקר כבר חלבתי 6 פרות. והיינו לוקחים את החלב למחלבה, שהיה לא רחוק מהבית שלנו. מה אני אגיד לך? והיה לנו פרנסה, גם גינה יפה היה לנו. צינורות לא היה, השקעה לא היה, הכל היה בתעלות עם מים, אבל מים כן היה. אז הכל היה בתעלות, היינו פותחים את התעלות, היה לנו כל מיני ירקות, ואפילו סיפקנו ירקות קצת לאיכרים במושב. וכולם אמרו, איך אצלהם זה מצליח ואצלנו זה לא מצליח? אז הייתי אומרת, אנחנו עובדים באהבה. כשאני התבגרתי יותר, אני עבדתי, גם למדתי, גם נסעתי בבוקר את הוואדי לבית הספר עם על פרידה, גם הייתי מורה לספורט, גם הייתי, הרבה ברכות אין מזל אומרים, ביידיש יש פתגם, פנסר ברוכס נשתוק המלוכס, אבל עבדנו, אני ואחותי, היה לנו מצב כלכלי קשה מאוד. אז עבדנו, בחרו אותנו לעבוד בבית חולים בעמק, בתור פועלות. בת כמה את היית? אולי בת 16-17 הייתי. והייתה לנו שם מנהלת שקראו לה אינדה, והיא הייתה נצלנית זה בסדר, מותר גם להגיד דברים קשים, לא נורא. זה בסדר. אבל היא סיפקה, והיינו מרוויחים יפה מאוד, 30 גרושים ליום. זה היה תוספת למשכורת, נו. רגע, שנייה. טוב. וזה היה תוספת גדולה למשכורת של קיום המשפחה. כן. זאת אומרת, לא הספיק לעבוד במשק, היה צריך לעבוד בחוץ. כן. האחיות שלנו הגדולות היו נוצאות לקטיף פתח תקווה, לעבוד בתור אורזות בפרי הדר. ככה שכולם... כולם עבדו והתפרנסו יפה. עזרו. כולם אתה עזרו. שואל אותנו על הערבים, אנחנו... לא היה לנו בנים. לנו... והרבה עבודה קשה שהיינו צריכים לעשות בפלחה, אבל לא לקח ערבים. אבל אבא לקח פועלים 2, ואף פעם לא לקחנו פועל אחד, רק 2 ביחד. כן, שהוא פחד אבא, שהם יתנקמו בנו, באין צדק. את מתכוונת לפועלים ערבים? לא, פועלים ערבים, אני לא זוכרת שעבדו פועלים עברים, אני זוכרת... את לא זוכרת שאת לא היית קטנה ממני ב6 שנים. אבל אחר כך אני זוכרת... 6 שנים זה המון בגיל הזה. נכון. שעבד, אבל אתם לא זוכרות, נגיד, במאורעות 36 עד 39, כבר הייתם... כן. את זוכרת משהו מזה? עשינו מקלט בחצר, והיינו יורדים למקלט. את לא זוכרת. ואני אומרת לך, עשינו מקלט, והיינו יורדים למקלט. הם היו מתנכלים לנו, הם היו בלילה, הורסים לנו הרבה את הגינה. היו... מי זה היו אלה? הערבים שהיו לא, באים. אבל את זוכרת? שאלתי שם, היו הכפרים. הכפר קסל ועוד כפר חשונים היה על ידינו, עוד כפר אחד היה, 3 כפרים שהיינו נותנים להם פרנסה פשוט. היו באים אפילו מנצרת. המנצרת עצמם היו באים בבוקר ערבים לעבודה. זאת אומרת, היחסים היו כאלה שהערבים עובדים... היו ביניהם אנשים אנושיים, אמת ויציב. היו בין הערבים אנשים נחמדים מאוד. שאנחנו מאוד התחברנו איתם, הם היו אמינים, אמא שלי הייתה מכילה אותם, נותנת להם בגדים משלנו. הם היו אנושיים. את היית בעצמך מבקרת אצלהם, או שזה לא היה? לא היה, זה לא היה נהוג. אנחנו הלכנו... לא היה נהוג. לא היה נהוג. במסגרת קבוצת נוער, כבר היינו נוער,
אני כן זוכרת שהלכנו לבקר אותם באוהל של הבדואים. איפה? כן. בכפר שונם. שם, כן, שונם, וקיבלו כצה"ל. אותנו. אבל להגיד לך, אני לא יכולה לספר לך דווקא, אני יודעת רק שעפולה נבנתה באמצעות פועלים ערבים של ה... אז זה יותר מאוחר. זה יותר מאוחר. כן. ואנחנו יודעים את זה כי יש לנו גיס אחד, הוא היה קבלן והוא עבד, הוא בנה בתים, ואני יודעת שהוא העסיק את הפועלים הערבים. כן. זה אני יודעת. האם אתם זוכרות ידיעות שהגיעו אחר כך יותר מאוחר מאירופה על מה שקורה שם? האם זה השפיע על החיים שלכם, או שהייתם בתוך הסיפור של בלפוריה וזה החיים שלכם? נכון, אני אני לא זוכרת. מה שאני שואל בעצם, איך התייחסתם למאורעות, לדברים שקרו בעולם הגדול? כן. טוב, תביט, אני אגיד לך, במושב היה משמעת. במושב עצמו. אנחנו שמרנו על הבריכה של בלפוריה בתורנות. היו לנו משמרות ושמרנו על בלפוריה. למה? מפני מה? בפני שהערבים היו באים בלילה ומחריבים לנו, המון נזקים עושים לנו. המון נזקים. אבל לא היו אבל- פגיעות ברכוש, לא בנפש. כן, לא, אנחנו ברכוש. זוכרים את הרצח של אלכסנדר זייד, אנחנו זוכרים את... זה היה אירוע שהיה, כן, הבנים למדו איתנו ביחד, הבנים של זית. קראו לו יפתח ויוחנן. הם למדו, זה מעשייה שאני נזכרתי עכשיו את השמות. אני כל כך הרבה שנים כבר לא אמרתי את השמות האלו. הם למדו איתנו. אמרתי לך שהיו ילדים בכפר ילדים, עם פנימייה. אחר כך היה גם בכפר ילדים, עשו פנימייה מחוזית. אז הם היו מבית שערים, כן. והם למדו יחד איתנו בכיתה. יפתח ויוחנן, הם למדו יחד איתי בכיתה אחת. הילדים של אלכסנדר. כן, כן. אז על הרצח שמעתם, או ידעתם, או זה השפיע עליכם? תראה, כל דבר כזה, שמענו, רדיו היו שומעים, היו מספר מקלטים וכולם היו הולכים לשמוע. איפה? בבית שלו? לא בבית שלנו, לא, בבית שלנו היו עיתונים. איזה עיתונים קראתם? היה לנו, קודם היה לנו עיתון שהיה מגיע קבוע, אמריקנר, כי אתה אמרת איזה ספרים, ואבא שלי היה קורא לנו, ואימא, הם היו מקריאים לנו, זה היה מין מפגש משפחתי, כמו שרואים את הטלנובלות, כך היה לנו בבית מנהג ערב קריאה, ואנחנו היינו מוותרים לתת לחברים, כי היינו פוחדות שאנחנו נפסיד קטע ולא נהיה אין בתוך הסיפור. אני רק צוחקת כרגע שאני נזכרת שהיה לי בעלי צבי, היה חבר שלי המון שנים, ואני אמרתי לו שאני לא יוצאת איתו לבלות, כי אני אפסיד את הקטע בספר, בעיתון. אז קבעתי עם אחותי שולה שהיא תסמן לי בעיתון מאין קראו עד איפה. ואז כשחזרנו בערב הוא היה צריך לשבת איתי עם מנורת הנפט, כי לא היה עוד חשמל אז, והיינו צריכים לקרוא את הקטע ביידיש, כי זה היה עיתונים, כדי שנוכל להיות בתוך המסגרת המשפחתית. אני די מתפארת בכל הדרכים שההורים שלנו בנו, כדי שאנחנו נישאר מאוד קרובים אחד לשני, ואוהבים אחד את השני, ותלויים אחד בשני, וזה נמשך אצלנו דורות, ועל זה אנחנו גאים. באיזה שפה דיברתם בבית? בעברית? אנחנו דיברנו, זהו, דיברנו כזה, יידיש מאונגלזת, הרבה מילים באנגלית, ואחר כך הבנות דיברו עברית, בהחלט, ולמדו, אבל... הייתה לנו תקופה
שהיו שמועות שגונבים, מי? הערבים, וגנבו לנו את הסוס, לא, בהתחלה שהגבנו ארצה, היו לנו זוג סוסים, וקראו להם הנרי ופורד. והיה עיקר אחד שקראו לו סגל, והוא היה ידיד של הערבים. עוד מפתח תקווה. הוא היה אז מפתח תקווה. והוא, אבא שלי אמר לו, אני אתן לך הכל, תביא לי את הסוסים בחזרה. וכך היה. אבא עמד על המקח, וכעבור יומיים הביאו את הנרי ופורד הביתה. אבל שילמנו שוחד. אני זוכרת... את זוכרת מי היה הערבי? לא, לא. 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 אני אגיד, אני עבדתי הרבה עם הערבים. למה? היה תקופה שאבא שלי, הוא היה חולה, הוא לא יכל היה לעבוד. והוא הסתמך מאוד עליי, מאוד הסתמך עליי. וכל דבר שאלתי, כל דבר הלכתי ואמרתי לו, אבא, ככה וככה קרה, ככה וככה יש, ככה וככה צריכים לשלם, ככה וככה צריכים לבנות ולחיות, וזה מה שיש לנו. ממש, אחרי שגנבו לנו את הסוסים, אז הוא אמר, עכשיו ילדים תשימו עין, לא להיות כל כך קרובים לערבים. אל תספרו להם יותר שום דבר. ממש שיחה אינטימית בבית, מילה במילה. והיינו ילדות נשמעות. אבל פחדתם? כן, כן, פחדנו, כן. כן, פחדנו. אבל אני לא יודעת. אבל לא פחד של הריגה או של גניבה. של גניבה יותר מאשר ככה. כן. כן. אתם זוכרות, נגיד, מה חשבתם על המצב? איזה מין מחשבות היו לכם? התרוצצו בראש של נערות בגיל הזה שמסתובבות? לא, זה לא העסיק אתכם. לא. טוב, לי יש תקופה אחרת בחיים שאני חייבת, אם אתם פוגשים בי, שאני חייבת לספר לכם. כן, מאיזה תקופה? מ-48. אוקיי. אבל רגע, לפני שאנחנו מגיעים ל-48... לא, אני אגיע לקראת. אבל רגע, שנייה. בואו נדבר קודם. רציתי לשאול אתכם, אתם... שאלתי מקודם אם הייתם בתנועת נוער, אבל בטח הייתם בהגנה, לא? היינו, בטח. אז ספרו קצת על התקופה הזאת. ישבנו על הבריכה למעלה ושמרנו. אז ספרי קצת על... למדנו ומורס ודגלים. למדנו מורס. והיינו נוסעים, משדרים למרחביה, והיינו משדרים לתל עדשים, הכל במורס. באיזה גיל אתם מתגייסים? אני חושבת שהייתי אולי בת 17. מתגלים, למדנו גם בגיל 17 מתגייסים להגנה אצלכם? כן. היינו בנוער עובד. היה לנו... אז הייתם בתנועת נוער? כן, היה לנו תנועת נוער, נוער עובד, אבל לא היה לנו מדריך טוב, אז ככה שחיסלו את זה לאט לאט. אז בזה לא הבאתי את זה לשיחה. הבנתי. כן? ואחרי זה הייתם בהגנה? כן, היינו בהגנה. ומה הייתם עושים בהגנה? חוץ ממורס, והיה עוד דברים שעשיתם? לא. למה היו לנו כל החברים שלנו? למשל... בינינו יש 6 שנים, ו6 שנים האלו זה המון. כן, ברור. אז אני כבר יודעת שאנחנו היינו צריכים לחפות על הנוטרים שהיו בסביבה שלנו. למשל, צבי היה קורפורל בצבא. צבי זה בעלך? כן. אבל למעשה הוא היה סגן מפקד מחוז הצפון. ככה שכל הזמן הוא היה בג'וארה והיה בקורס של ההגנה, ואנחנו היינו צריכים, אם היו באים שואלים, היינו צריכים לרמות, הרבה היינו צריכים לב. אנחנו גם עזרנו להעביר נשק ממקום למקום. למשל? למשל, לצבי היה אופנוע, והוא היה צריך להעביר איזה נשק, אז אני פעם אחת נסעתי איתו מאחור,
והחבאתי מה שהוא היה צריך בתוך החזייה. מתי זה היה? באיזה שנה? באיזה תקופה? היינו חברים מ-40, 43, 48, מ-45, 44, 43, 44. אז לפני הקמת המדינה. כן, כן. אתם זוכרות משהו מהתקופה של ליל הגשרים, או התפיסה של הנשק ביגור? בשבת השחורה. בשבת השחורה. את זוכרת משהו מזה? אתה יודע, שהיות השבת השחורה, אז זה כבר אתה מזיז אותי הלאה, היות 46. היות ואבא שלי חלם על מה שאמרתי לכם, על קייטנה והמשך המשפחה, הוא הסכים שאני אלך ללמוד בסמינר בתל אביב, ובזכות אחותי שולה, זיכרונה לברכה, שלקחה על עצמה את כל עבודת המשק. תחשבו רגע, אנחנו מספרים לכם תקופות שכבר לא היינו בבית 9 בנות. היינו כבר 4, הרבה אנחנו זוכרות את 4 שנים, את 4 בנות האחרונות שהיינו בבית. לא כל 9, אנחנו זוכרות את החתונות, אני קצת של היותר, אבל האחיות הגדולות התחתנו ועזבו את הבית. נשארנו, ואני נסעתי לתל אביב ללמוד בסמינר. אבל בשביל להתקבל לסמינר הייתי צריכה לקבל תעודה י"א, זאת אומרת שביעית. בכפר ילדים הייתה רק כיתה י'. ככה שהייתי צריכה שנה שלמה לשבת בבית, לעבוד במשק, בשביל להתקבל שוב לבית הספר ולגמור כיתה י"א, ללכת לסמינר בתל אביב. אמרנו לכם שהנוטרים היו גרים בכפר ילדים, הנוטרים היו גרים גם בחצר שלנו בבית, שם היה, בבית המקורה הזה, שם היו גרים גם כן נוטרים, שמרבית הנוטרים הם היו אנשי ההגנה, הם היו כולם, אומנם עם כובעים של האוסטרלים האלה, מכל מיני צבעים ומכל מיני מחוזות, אבל הם כולם היו אנשי הגנה. וכשאני הגעתי לתל אביב ולא היה לי איפה לגור, אז יהודית אחותי התחתנה, ועם יהודית גרתי אצלה בבית עם בעלה, עם 2 חדרים, עם 2 ילדים, שזהו לא רק אחות, זה יותר מחברה לכל החיים שלי. ונשארנו עכשיו רק שתינו. וצבי, זיכרונו לברכה, היה איש ההגנה. הוא היה מגיע לתל אביב, ועבר את כל היה במקרה בזמן השבת השחורה הוא היה ביגור, והוא היה צריך לתת לי סימן שהוא הגיע בשלום ושהכל בסדר, ככה שקבענו שבעיתון, בעיתון דבר, במדור הזה והזה, הוא יכתוב לי איזה משפט ואני יודעת שהוא בסדר. זה הייתה, אלה היו קוד כזה שקבעתם. קוד כזה שהיינו יודעים. את כל זה אתה מעביר לכתוב? את כל זה מה שאנחנו... הוא יכול לצנזר. או שאתה מצנזר קצת? אני לא מצנזר כלום. אז זה הכל נשאר בארכיון. אז כל מה שאתם אומרות זה... טוב, מכאן שאחרי שגמרתי עם יהודית, שנה הייתי עם יהודית ויהודה, בעלה זיכרונו לברכה, ועם הילדים הנחמדים שלה, עברתי לגור עם ההורים של צבי, והייתי נאלצת להתחתן, כי אבא ואימא לא הסכימו בשום פנים ואופן שאני אלך לגור עם ההורים שלו
בלי נישואים. ככה שבאמצע הסמינר, בין שנה א' לשנה ב', בקיץ התחתנתי, והפכתי להיות הילדה של ההורים שלו, כשהוא נמצא בצפון ומשרת כנוטר, ומפקד נוטר. יחד עברנו, אחרי שהיינו נשואים כבר, שנה למדתי, גמרתי את הסמינר, ונסענו, ישנם פה המורות שלי, שנסענו לירושלים. צבי היה סגן מפקד גדוד מוריה, ואני התקבלתי לעבודה במושב בני עטרות בהרי ירושלים, שעל יד רמאללה ועל יד קלנדיה, אני לא רוצה לקחת לכם היום את כל הסיפורים. אנחנו באנו בשביל לשמוע. אבל לפני שאת מספרת על עטרות, רציתי לשאול אתכם אם אתם זוכרות משהו ההצהרה של מדינת ישראל, של תוכנית החלוקה, אלקס אייסק בניו יורק, כל הסיפור של תוכנית החלוקה. כולנו ישבנו, זהו שאנחנו, זה אני הולכת לספר להם, הייתי במושב בני עטרות. כן. התקבלתי שם כמורה וגננת, היות והחברות שלמדו איתי בסמינר, הם היו בנות עטרות. אז כשהייתי צריכה שצבי למד גם באוניברסיטה בירושלים, וגם היה סגן מפקד גדוד מוריה, אז הוא היה אחראי על נווה יעקב ועל עטרות, גם כן. ישבנו כמו כל עם ישראל ודנו, ונסענו בלילה לירושלים ביום של הכרזת המדינה. כל אנשי הכפר, כבר הייתי בבני עטרות, נסענו כולנו לירושלים ורקדנו ברחובות בירושלים, ופתאום צבי הגיע ואמר לנו מהר הביתה, אל תישארו, כי הוא לקח את כל החבר'ה, היות והוא היה אחראי מבחינת הגנה, והכריח אותנו לחזור לכפר, כי היינו צריכים לעבור את שועפאט, והיינו צריכים לעבור את כל הקטע שכבר התעורר לקראת המלחמה, לקראת מלחמת השחרור. וככה. מה אתם זוכרות? את זוכרת משהו מהתוארת? ויצפרי על יהודה, להגנה של יהודה וכו', על מכבי אש, זה לא היה משהו שאת זוכרת? אני זוכרת, בעלי היה האחראי, הוא היה מפקד מכבי אש הראשון בבני ברק. אני בזמנו, היא הייתה גרה אצלי, ואני הייתי גרה בבית עם שני הילדים, ובעלי עשה גם כן בעבודה ציבורית, והוא הקים את מכבי אש, היה נוסע בלילות, מביא חומר גלם מרמלה, מלוד, והוא הקים את מכבי אש. ככה והוא בנה לי למטה, בבית, היה לנו בית שם של סחור, עם 2 קומות. איפה זה? בבני ברק. אז לא היו מדרגות, היו מדרגות כאלו, צלצל אקר. והייתי בלילה רצה עם 2 הילדים למקלט שם, שהיו אזעקות, וזה מה שאני זוכרת. זה מהמלחמה כבר. כן, כן, זה מה שאני זוכרת. כן. את זוכרת דברים מיוחדים או אחרים ממלחמת העצמאות? כן. ספרי. אז הסברתי לכם שהגעתי לעטרות. כן. הייתי גננת בעטרות. עם חברה שקראו לה לאה גולוביצקי, שהיא הייתה מורה לכיתות יותר גדולות. ניהלנו את
החינוך במקום, כשהיינו ביום מלמדות, בלילה מקיימות את הצבר. הקשר דרך הרדיו. היינו דברות, זה היה קשר עם היישוב החוצה. זה היה דרך הרדיו, שקראו לו צבר, וזה שאתם בוודאי שומעים שכל פעם היו אומרים רות סוף, היו מעבירים הודעות ממקום למקום, זה היה הקשר שלנו. אז גם אנחנו בתור אנשי חינוך קיבלנו כמה שעות בלילה לישון, אני פחות, היא יותר כי הייתה יותר בוגרת ממני. לעבוד עם ילדים בזמן מלחמה זה דבר שזו חוויה שקשה לשכוח. אני הראיתי עכשיו ליהודית אחותי, היה אצלי אדם שקוראים לו שפייניה, יוסף שפייניה. והוא ראיין אותי לא מזמן, ושלח לי עכשיו את הרעיון של להיות גננת בעטרות בזמן המלחמה. אם אתה תרצה לראות את זה, אני מוכנה אפילו לצלם ולהעביר לך תיק. אין צורך, אולי תספרי לנו קצת על משהו מזה. איזה חוויה? החוויות היו גדולות. אחת, תבחרי. החוויה שבנס ניצלתי. היינו קרובים מאוד לכפר הערבי קלנדיה. ויום אחד הילדים רצו לצאת החוצה. להיות בשלוליות. ואני אמרתי להם בחדר הקדמי, תשבו על הארץ, תנעלו את המגפיים, ואני יצאתי רגע אחד לחדר השני, לכיתה השנייה. באותו רגע, הדלת שהייתה ממתכת, סידרו אותה כדי שהיא תהיה ההגנה, ירו עליה והיא הפכה להיות מסננת, שהיות וכל הילדים ישבו על הארץ ואני עברתי לחדר השני, אני נשארתי בחיים. לא הייתי נשארת עם הילדים, לא היה מי שיספר לכם את כל הסיפורים. כל הזמן קראתי לכל הילדים אליי והתיישבתי איתם בפינה, ושם כבר העברנו שיבואו ההורים לקחת את הילדים. בערב המורה השנייה שהייתה איתי, כשראינו שאת כל הילדים הלכו, התחלנו כל כך לבכות, כי פתאום הרגשנו את כובד האחריות של לשמור על ילדים בזמן שאתם בסכנה. כך שבערב קראנו לאספת הורים, אמרנו להורים שאנחנו ממשיכות לעבוד. אבל מי שמחליט שבבית יותר בטוח, יחזיק את הילד שלו בבית. רוב הילדים הגדולים כולם הגיעו והמשיכו לבוא. אנחנו השתדלנו ללמד, השתדלנו לשחק, השתדלנו לחוג, אפילו אחנו התכוננו לעשות חגיגת פורים, אבל אז הייתה התקפה מאוד גדולה ונהרג הנהג ושבעה. היה משוריין שהיה נוסע לירושלים ולעטרות. זו הייתה עטרות שעל יד רמאללה. כן, כן. ונהרג יעקב גולדברגר, שהוא היה הנהג של הרכב, ונהרגו איתו עוד 7 איש. זה היה
אחד האירועים שהחג, באמצע החג זה קרה, וזה הדבר מאוד איזה חג? חג פורים זה היה. אבל החליטו בכפר שאת המבנה שחשבנו שהוא הכי מרכזי, אותו יהפכו למקרה של בית חולים. אנחנו נעבור לבית יותר רחוק מכיוון הכפר הזה שיורה עלינו. ואז היינו מסתדרות. כיתה ג' ד' היו לומדים בחדר, ואנחנו, א', ב', שאני הייתי אחראית עליהם, היינו מסתדרים לאורך הקיר, ומשחקים במשחקים של האוויר, כמו טלפון שבור, לא נתנו להם להתרוצץ. ויש דבר אחד שאני לא יכולה לשכוח, שילדה בכיתה א' או ב', היא איננה כבר, זיכרונה לברכה, ואני אזכיר אפילו את שמה יעל בקמן, שאבא שלה גם נהרג, והיא אמרה לי, רותי, אנחנו מכיתה א' חיינו פחות. למה אלה מכיתה ג' בפנים ואנחנו בחוץ? זאת אומרת שהילדים כל כך היו מודעים שאפשר להיפגע בחוץ. וזה אחד הדברים שאני לא יכולה אף פעם לשכוח. לעזוב כפר נצור, זו חוויה שלא יכולים לשכוח. אני עזבתי קודם, כי בעלי שקראו לו צבי סיני, כי אני רוצה להזכיר את שמו, בתור סגן מפקד גדוד מוריה, יצא להציל את השיירה של הרופאים הגדולה מהדסה, וצבי נפצע, ו10 ימים אני לא ידעתי בכפר שהוא בבית חולים, כי לא רצו לספר לי, כי אי אפשר היה לצאת. ואחרי 10 ימים מישהו שאל אותי מה שלמה, וכך נודע לי שהוא פצוע קשה והוא בעל הר הצופים. והצלחתי לצאת בסיוע של הבריטים, כי היינו, עטרות הייתה גובלת עם שדה התעופה. נכנסנו, ומדריך הצבר, מדריך הקשר, הוא היה איתי יחד, קיבלנו פתק על 25 סטרלינג, שאנחנו נתגנב בלילה שנינו, לא ניקח איתנו שום דבר, רק בגדים, ואנחנו צריכים להיכנס לתוך צבר שארגז הכלים שלו פתוח. ואנחנו נכנסנו וכל הכפר עמד על יד הגדר, ואנחנו נכנסנו וראינו 2 משוריינים עם ארגז כלים פתוח, ולא ידענו אם אנחנו יושבים במקום הנכון. התגנבנו לאחד, ובבוקר, לפנות בוקר, מישהו הביא לי, פתח את הדלת ונתן לי ספל עם תה עם חלב. אמרתי, עד היום אני אוהבת תה עם חלב. ואמר לי, it's for you. ונתנו לי פתק של 25 סטרלינג, רק שנבוא לירושלים ונגיע לרחוב אברבנאל מספר 3, אל משפחת גויטם, אז אני אתן לו את הערבון של הכסף שהוא קיבל, שהוא הביא אותנו בשלום לירושלים. כל השנים שברתי קשר עם הבחור הזה, שכל שנה הוא היה כותב לי, זה היה בליל הסדר, תזכרי את השעות שישבנו יחד בכלוב של פלדה. וככה נשארתי בקשר מאוד הדוק עם אנשי הכפר הזה. אני לא המשכתי איתם, אבל אני המשכתי את החיים שלי. איך צבי נפגע? בתור מחנכת. צבי היה בעלך. כן. איפה הוא נפצע? איך? בגוף? בראש. צבי נפצע בראש,
היה משותק, הוא היה חצי גוף, משותק. ולא דיבר. ובבית חולים הוא נפל מהמיטה, וזה הרסיס זז לו, והוא התחיל לדבר והתחיל להזיז את היד ואת הרגל. וזה הכל, אני קיבלתי הודעות. אבא שלי עליו השלום אמר לי, תלכי, תעשי הכל, תראי מה שלום צבי. כי היא הייתה יותר קרובה. אני הייתי, כן. אז הוא אמר, תעשי הכל, תלכי לראות מה שלום צבי. צבי היה סגן אלוף, גמר 2 תוארים באוניברסיטה. זה הוא עשה אחר כך. כן. אבל תגידי, מה היה תפקידו בלהציל את השיירה? מה היה שם? השיירה עלתה, זה הרבה הבריטים שם. אני לא רוצה שזה ייכנס לארכיות, לפני שזה בטח ייקחו ממקור אחר. השיירה היו מחליפים את הסגל הרפואי. כן. והשיירה עלתה עם רופאים ואחיות. כן. בדרך להדסה. התקיפו אותם, והרבה נהרגו שם. ובאותו יום היה למפקד הגדוד מוריה, זלמן מרט, נולד בן, והיה ברית מילה. הגיעה שיירה של מזון מתל אביב לירושלים, ואז מרט ביקש מצבי, קח משוריין ותנסה להציל את השיירה. וצבי... עם משוריין אחד. במשוריין הזה, והיה עוד משוריין. זה ישנו בספר ירושלים, בספר תולדות מוריה, והוא עלה, והמשוריין גם עלה על מוקש, ולא הכירו שזה הוא, ואמרו, רק אחות אחת אמרה, זה צבי סיני, זה לא ערבי, חשבו שהוא ערבי, והצילו אותו והביאו אותו להדסה. כמה נשארו כמה אנשים חוץ מצבי, או שרק צבי נותר בחיים? לא, במשוריין שלו נשאר עוד אחד. עוד אחד נשאר? כן, אבל אני באתי לירושלים ואמרתי שאני מחוסנת, ועליתי להר הצופים גם כן לא, ושם הצטרפתי לסגל ועבדתי איתם שם בכל המלחמה. בתור מה? בתור העוזרת שלהם, בבית חולים. מה שהיו צריכים. כן, לא היה לי... קיבל אותי הסגל הרפואי כעזרה, ואחר כך הייתה אפשרות לרדת, הייתה הפוגה. כן. ואז בא פרופסור קוק ואמר לצבי, אתה לא יכול לרדת, כי אתה לא יכול לשבת. אז הוא אמר לו, אבל אני כן אשב. והוא התיישב וירדנו יחד. זהו. אוקיי, ספרו קצת ככה על אחרי המלחמה והחיים שלכם, איך התנהלו אחר כך החיים? ככה אם אתם יכולות בקיצור לספר, מה עשיתם? האם נשארתם בבלפוריה? לא? את לא, אני יודע. אנחנו עוד היום נשארים בבלפוריה. באמת? עוד היום אנחנו בבלפוריה. כן, באיזה אנחנו מובן? בבלפוריה לא עוזבים את בלפוריה. בלפוריה זה לב המשפחה. אתם חוזרות לשם? אבא שלנו כן, היה... כל חג. אמרנו, אנחנו 9 ילדות, כל חג משפחה עושה חג. בשנה שעברה אנחנו מזמינים את כל המשפחה, מי שבא ברוך הבא. אנחנו היינו השנה 132 איש. זה הבאנו לכם להראות לך. לא, אבל קודם כל, זה בינתיים, זה עמותה, וזה סיפור גדול. טוב, סיפור אחר. אני אגיד לכם, זה הזמנה לחג שיהודית ארגנה עם לוח שנה, אבל לא, רצינו ככה. אם אתה אמרת לנו, אנחנו רוצים, כן, להראות את אז התמונה. אנחנו מאוד רוצים ככה. אוקיי, אני רוצה שתצלם, זה אבא ואמא. רגע. זה שמואל מרדכי סלצקי וחנה סלצקי. רגע. אוקיי. עכשיו אני רוצה להראות לך, זה החלוצים שאבא ואמא מאוד מאוד... זה אבא ואמא? זה אבא ואמא. רגע, לא לזוז. שנייה.
אבא ואמא בפרדות. חביב ואמא ופתאום. והפרדות. חביב ופתאום ככה. חביב ופתאומקה. חביב, איזה שמות, וואו. מי נתן את השמות האלה? אבא שלנו, אני- הכל אבא שלנו. זה היה בן אדם מיוחד במינו, אתם לא טוב, יודעים עכשיו הנה, זה- איזה אבא ואמא היו. זה... אני רק חושבת, אולי בזה שהיינו רק בנות, אני לא יודעת. אולי באמת. בגלל שהייתם רק בנות מה? אבא שלי, רגע, לא לזוז שנייה. רותקה. כן. עכשיו אני... לא, לא, לא. או, התכוונתי סליחה. לא לזוז, אז תני לי אני רק רוצה לציין. גם להראות לך את התמונה של כן, כל אבל רק התשע. שנייה, לא לזוז כל שנייה. התשע בנות. אל תזיזי את הדף שלך. רגע. טוב, תגיד לי רק מתי. אני אגיד לך מתי, אז חכי שנייה. אולי זה. תשימי על הרגל. עכשיו אני רוצה להראות לכם את התשע בנות. או, זהו. זו התמונה, זה אבא שלנו נפטר ב-61. עוד פעם, מה אמרת? אבא נפטר ב-61, שימי את זה מעל הראש שלה. ובפסח זה היה שכולנו הצטלמנו פה למעלה. רגע, שנייה אחת, אל תזיזי את זה. לא לחבר. מה זה ב-61 מה שאת מראה לי? כן. זה כל המשפחה לא, זה הבנות ואבא. לא אבא לזוז, לא ואמא. להזיז את הדף, שנייה אחת. למטה זה הבנות גם כן. זה הבנות והאבא. אבא ואימא. ואימא, כן, כמובן. ולמטה זה רק הבנות? זה אחיות. אחיות, אז חכי. לא כולם פה. לא כולם. אז שנייה אחת, לא לזוז. רגע. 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 אוקיי. עכשיו, כל קיץ אנחנו בבית שם, וכל ילד שמגיע לקייטנה, הוא צריך לזהות את עצמו, למה מותר לו לבוא לבית הזה בזמן להיות בקייטנה. וזה מתחיל ככה שהוא מכריז, אני הבן של זה וזה, שהוא הבן של זה וזה, והוא הבן של זה וזה, והוא שייך לבת הזו והזו, לחמולה. וזו הקשר, ככה שכעת אנחנו כבר קוראים להם, היות ואמרתי לכם שהלכתי ללמוד בסמינר, יש פה גם הלכתי ללמוד הצוואה של אבא שלי. אבא שלנו השאיר לנו צוואה, שאנחנו לא נמכור את הבית, אנחנו נבנה את המשפחה, את רוצה להקריא איזה קטע מהצבא? על העניין הזה של לשמור את הבית? רגע, אני צריכה למצוא את זה. תקריא את זה. אין לך משקפיים? תגידי לי, יש לי משקפיים, אבל תגידי לי איפה זה, איפה כתבת על זה. בספר על המשפחה? לא, אני אגיד לך. אני כתבתי את הספר. אני כתבתי... והיא לקחה את הספר הבוקר. ובאתי ליהודית, אמרתי, אוי, אני שכחתי להביא את מה שאני כתבתי, תקחי מה... יהודית הייתה בת 90 עד 120, והיא קיבלה סיוע ממישהו, וכתבה ספר, והכל יש לנו פה בספר. טוב, יהודית, אולי תמצאי איפה זה כתבת את זה. יהודית, את בת 90? ב3. טוב, בימים אלו ימלאו לי תודה לאל 76 שנים. אני תקווה שאדוני יעניק לי ולחברה שלי חנה בת יצחק לבית מנסקי הרבה שנים טובות ובריאות, ושנזכה לנחת מהילדים והנכדים והנינים שלנו. אני מבקש מילדיי, מיינה קינדר, כמו שאומרים, נכדיי וניניי, שיקראו את דבריי בדרך ארץ וימלאו את בקשותיי ואת הדברים אשר יעלו עוד על דעתי לכתוב. ישתדלו מאוד לא לגרום למריבות, מאחר והן תפגענה בכבודי מאוד, ובשם
וכשם שכיבדתם אותנו בחיינו, אני מבקש שתכבדו אותנו עוד יותר אחרי מותנו. נו, איך? אני מבקש, חכו, שתתייחסו לאמא בכבוד. מה את קוראת? אבל אני רוצה לקרוא לזה. לכן, תמשיך. אני פונה לכם בני משפחתי שלא לעזוב את הארץ ואת נחלתי בפרט, משום שכאן שוכנות נשמותינו וכל ערך חיינו. אל תמכרו את האדמה שרכשתי באמצעים מרובים לשום אדם זר, בשום כסף שבעולם, והיא לשימושכם ולשימושם של בני המשפחה. זאת הצוואה של אבא. זו הצוואה של אבא ואמא. וגם אמא. כן. בלפוריה, יום ראשון, 30 ביולי 1960, כ' בתמוז, פרשת בלק, תש"כ. מתי הוא נפטר? הוא נר נפטר שלישי של חנוכה. בדצמבר, בכסלו, כן, כ"א בכסלו. איזה שנה? ב-61 היה, אני לא... ב-61 הוא נפטר? כן. שאלה אחרונה. אתם את רוב חייכם ושנותיכם עשיתם בארץ הזאת, וראיתם את ישראל עוד לפני שהיא נולדה. כן. איזה מין ישראל אתם רואים היום? איזה מדינה אתם מרגישים יש לנו היום? איך אתם מסתכלים על ישראל של היום? מסתכלות, לא מסתכלות. אם אתה רוצה לשמוע, לו אבא שלי היה קם והוא רואה מה עשו לו מהמדינה, היה מאוכזב מאוד. למה? יש הרבה אנשים טובים, ויש הרבה אנשים ישרים. החברים שלנו, כולם, תודה לאל, אנשים טובים, אנשי עבודה, אנשי עמל. הקרובים שלנו הם טובים וישרים, אבל האווירה והמנהיגות והפרסום של השלילי הורס את המדינה.